אוקיי, שוב, אנחנו כאן בעיר פנומפן. זה סיור, סיור כזה, סיבוב כזה בתוך העיר. בתוך העיר פנומפן, ברחובות שלה ככה בבוקר. 9:00 עכשיו. ונסיעה בטוקטוק. טוקטוק מקומי, מין אופנוע כזה, טוקטוק. אנחנו מסתובבים ככה בתוך העיר, הנה פה יש איזה פארק יפה. פארק ירוק, אנשים יושבים ככה, נהנים להם. ותנועה, מלא תנועה, מלא טוקטוקים. כאן באזור הזה, קרוב למרכז פנומפן. ואני חייב לומר ש... אוקיי, קצת התקדמו פה. קצת התקדמו פה מאז תקופות קודמות. אז יש פה איזו התקדמות מסוימת, אנשים קצת יותר טוב להם. בסדר, יש מכוניות טובות. האופנועים, חלק מהאופנועים קצת ישנים, הטוקטוקים קצת ישנים, אבל אנשים מתקדמים פה, לא בקצב מהיר, בקצב איטי, אבל מתקדמים. אנשים די נחמדים פה, הקמבודים, סך הכל. הנה, מלא תנועה, מלא אנשים. ובינתיים. בהמשך יבואו עוד סרטים, עוד סרטונים, על כל מיני מקומות פה בעיר הזאת, בפנומפן, קמבודיה.